יסמין הבוקר נתנה סתירה לילדה מהכיתה. מה יש? אז בסך הכל נתנה סתירה. תביני, ילד היום לא מפחד מכלום. אם הייתם נותנים קצת סתירות לילדים, זה היה נראה אחרת. סתירה שווה 1000 מילים, זה תדעי לך. אתם נותנים סתירות בבית? זה לא כואב לך? אל תכניסי לך עכשיו לראש, כואב לך, מה כואב לך? למה? זה לא כמו סתירה כזאת עם כל כף היד שאני נותנת ככה. זה לא משהו שהוא כואב, זה מפה, זה בא, זה קצר. תגידי, זה כאב לך למשל? מייקל, הסדרה, מחר ב-10 ב-yes קומדי וב-yes VOD.